אני מדבר עם CEO ו-C-Level Executives בהרבה מאוד חברות, והתחושה שלהם זה שהם משקיעים כמויות אדירות של כסף, מיליוני דולרים, לפעמים עשרות מיליוני דולרים ויותר, ולא מקבלים את התמורה בחזרה. ברוכים הבאים לבול בדאטה, פודקאסט של קהילת הדאטה וה-AI הישראלית הגלובלית. היי שחר, מה העניינים? רגע, היי, בסדר, מה נשמע? מעולה, מעולה. אנחנו פה אחרי צהריים בתל אביב, זה איפה שאני נמצא לפחות כרגע. מה השעה אצלך? שעה 1:49 בצהריים, אני בלונדון. יום שמש יפה, מזג אוויר מושלם, לא יודע למה אני בבית ולא בחוץ, אבל כן, תענוג. איזה כיף לדבר איתך, האמת שחיכיתי לזה הרבה זמן. אנחנו מכירים, אני חושב כבר איזה, לא יודע, 3 שנים, משהו כזה, פלוס מינוס. כן, פלוס מינוס, כן. הכרנו דרך חבר משותף. ממש ג'רני איתך היה מדהים מבחינתי, גם למדתי המון וגם אנחנו באמת כל פעם שאנחנו נפגשים גם בלונדון וגם בתל אביב יש לנו שיחות נורא מעניינות. אז אמרתי, נשמע לי כמו הבן אדם הנכון לפתוח איתו את סדרת הפודקאסטים שלנו על ישראלים שמתעסקים באזורי הדאטה ו-AI, לא בישראל. מושלם, כבוד הוא כולו שלי. מדהים, אז בוא תן לנו ככה איזה רקע, איך הגעת לאזורי הדאטה ו-AI וטיפה קצת על הניסיון שלך בשנים האחרונות. אוקיי, אז היום אני בעצם, אני יועץ בתחום הדאטה, ואני עוזר לחברות להצליח עם הדאטה שלהם, ואני עוזר לאנשים אינדיבידואליים בתחום הדאטה להצליח בקריירה. ואם אני אתחיל שנייה מההתחלה, אז התחלתי בתור DBA ב-8200, אורקל 9206, למי שמכיר, רק כדי לסבר את האוזן, ומשם נהייתי ראש צוות, והמשכתי בתפקידים של דאטה ולידרשיפ בעצם לאורך כל הקריירה שלי, גם בחברות יותר קטנות, גם בסקייל-אפס, גם בחברות יותר גדולות כמו פייפל ובמטה. במטה או פייסבוק, קראנו לזה פייסבוק שהצטרפתי, בעצם הייתי לונדון דאטה אנג'ינירינג סייט ליד, והקמתי את הפונקציה הזאת של דאטה אנג'ינירינג בלונדון, ובעצם גידלתי אותה מבערך 4 דאטה אנג'ינירס שהתחלתי למעל 200 ב-C. ניהלתי את הדאטה לאיזשהו פורטפוליו קטן של מוצרים באדס עם run rate של $7 מיליארד בשנה, ובתפקיד האחרון שלי בעצם הייתי Director of Data Engineering של כל ה-Trust and Safety Problems בפייסבוק, אינסטגרם ומסנג'ר, ועזבתי את מטה לפני משהו כמו 2 והסיבה שעזבתי בגלל שראיתי לאורך כל ה-20 שנה האחרונות מלא חברות עם צוותי דאטה טובים, עם פלטפורמות טובות ועם הרבה מאוד דאטה ושום דבר לא עובד, וקטסטרופה וכולם נכשלים ואף אחד לא מרוצה, ובעצם ניסיתי לשאול את עצמי את השאלה למה זה קורה, למה נוצר, איך הגענו למצב שבו חברות טובות עם צוותים טובים, עם פלטפורמות טובות, פשוט לא מצליחות עם הדאטה, וחקרתי את זה, ובעצם הבנתי הבנתי 2 דברים, שא', יש לי את הפלייבוק של איך לתקן את זה, ואני יודע איך לגרום לזה לעבוד, וזה גם בעצם מה שעשיתי לאורך כל הקריירה שלי, והייתי בכל מיני חברות זה שאני, דאטה לי, כאילו זה שעוזר לחבר את הדאטה לארגון, ודבר השני שהבנתי זה שבמקום לעשות את זה כל פעם בחברה אחת ולהצטרף בתור צ'יפ VP חברה, לעשות את התהליך טרנספורמיישן הזה ולעבור הלאה, אני יכול להשיג אימפקט יותר משמעותי, אם אני בעצם יעבוד עם EX ויעבוד עם אותם CDOs או VP ויעבור ביחד איתם את התהליך. אז זה בגדול הדבר העיקרי שאני עושה היום, אבל גם אני עוזר לאנשים להתפתח בקריירה שלהם, כי ראיתי הרבה דאטה פרופשיונלס שלאורך כל ה-20 שנה האחרונות, ובעצם גידלתי אנשים מ-level של אינטרנס עד ל-senior executives, וראיתי אנשים שנתקעים באמצע הקריירה שלהם ולא יודעים למה, ובעצם לעשות מנטורינג זה משהו שעשיתי לאורך כל הקריירה, ואני אוהב את זה ונהנה מזה, אז אני גם מלווה היום כמה אנשים פרטניים, וגם כמה סטארט-אפים, אז זה קצת עליי. מדהים, רקע ממש יפה, וגם למי שככה אולי שומע אותך עכשיו, אומר, זה עוד איזה יועץ שיצא מאיזו חברה ענקית, אז לא, אני ואתה יש לנו הרבה שיחות על אופטימיזיישן של ה-SQL query והטכנולוגיה דיפ דייב, אז אני כן יכול להגיד עליך שאתה לא מהאנשים שרק מרחב שם גבהים מאוד
ככה גבוהים, ליטרלי, לא מרחף בגבהים רק גבוהים, אלא ממש נכנס לתוך הקוד ולתוך הטכנולוגיה כמו שהיא. באמת פאן פאקט שאנשים לא יודעים עליך, דיברנו על גבהים, אז אתה גם מטיס מסוקים. נכון, ומטוסים, זה יותר תחביב, כן. וכן, זה הפאשן שלי, זה מה שאני עושה. אפילו יצא לי הכיף הגדול לטוס איתך במסוק. כן, ואני מחכה לטיסה הבאה שלנו. אז טוב, אז בוא רגע נחזור שנייה, אתה יודע, אמרת שב-20 שנה האחרונות יצא לך לראות דברים ולדבר ולעשות בידיים ממש מאורקל עד איפה שאנחנו היום, אז נורא מעניין אותי כזה לדבר איתך על איך העולם של הדאטה התפתח ב-20 שנה האחרונות, כי לפחות לאנשים שנכנסים היום ופותחים שנייה את המכסה מנוע הזה שנקרא דאטה ו-AI, יש זיכרון נורא קצר. האזור הזה משתנה ברמה יומית כמה פעמים ביום. זה מצחיק, אני הולך לישון בשעון ישראל ואני מקבל מיליון אפדייט שקרו ב-US, ושאני ב-US אני מקבל מיליון אפדייט שקרו ב-UK, וזה זז כמה פעמים ביום. אבל ככה, מה הפרספקטיבה שלך על נקרא לזה, על האבני דרך המרכזיות והעיקריות שקרו ב-20 שנות בעולם הזה? איך התחלנו, לאן התפתחנו? אני לפחות זוכר את הימים שלי בהדופ, זה נראה אחרת לגמרי מאיך שדברים נראים היום. תן לי קצת פרספקטיבה. אחלה, כן, אז תראה מה, האמת שקרה משהו מאוד מעניין ב-20 שנה האחרונות, כי מצד אחד נורא התקדמנו, ומצד שני קצת הלכנו באיזשהו מעגל. אז לפני 20 שנה, כשהייתי DBA, בשביל שיהיה לי דאטאבייס עם דאטה של האפליקציות שהשתמשנו בהם באותו זמן, שבנינו באותו זמן, תראה כמה דברים הייתי צריך לעשות. הייתי צריך שיהיה לי שרתים בדאטה סנטר, שהייתי צריך לנהל אותם, הייתי צריך לנהל storage, הייתי צריך לנהל network, הייתי צריך לעשות upgrade'ים של מערכות הפעלה ושל גרסאות של דאטאבייס ושדרוגים ופאצ'ים וכל מיני דברים. הייתי צריך לעשות, היינו צריכים לעשות backups and recoveries, והרבה פעולות תחזוקה מטורפות, לתכנן אסטרטגיית גיבויים לדאטאבייס שלך, זה היה דבר הזוי, אבל היינו צריכים ממש לחשוב איזה backups אנחנו מחזיקים, וכמה זמן אתה רוצה שיהיה restore, ומה צריך להיות full backup, וכמה incrementals בדרך, והיה הרבה מחשבה סביב הדברים האלה, וכל זאת בכלל לפני שאתה DBA, לפני שבנית סכמה בדאטאבייס, לפני שמידלת את הדאטה, לפני שישבת עם software engineer, וחשבתם על איזה מידע אתה מכניס לאפליקציה, היה כל כך הרבה overhead, כן? תזכור את הנקודה הזאת כי זה חשוב. הדבר השני שמעניין זה שבעצם הייתי צוואר בקבוק, זאת אומרת לא היה, כל המידע שלנו ישב באיזשהו דאטאבייס רלציוני, שהוא היה כל הזמן מאופיין וכל הזמן מוגדר, אבל אם software engineer היה רוצה עכשיו לעשות לוגינג לאיזשהו פיסת מידע חדשה, להוסיף איזשהו שדה לדאטאבייס, היינו צריכים לשבת לאפיין את זה, להגיד מה אנחנו רוצים להחזיק, איזה מידע, למה צריך לשמור אותו, זה גם היה consideration, כי הסטורג' בעצם היה מוגבל, והיינו צריכים להתעסק בלנהל את הסטורג' ומחיקות, ולהוסיף סטורג' לדאטאבייס היה אירוע, אז היינו צריכים בעצם לעשות איזשהו דיזיין, לפני שבכלל, ואז את השינוי סכמה, ואז רק אז engineers היו יכולים להכניס את המידע לדאטאבייס, נכון? אז engineers לא כל כך אהבו אותי, כי הייתי בעצם צוואר בקבוק שלהם. אבל מצד שני, המידע תמיד היה במצב שהוא שמיש, תמיד ידענו מה יש שם, הוא תמיד היה מנוהל, הוא תמיד היה מאופיין בצורה טובה כמו שאנחנו צריכים כדי להשתמש בו, וגם זה שיש מגבלות, זה בעצם הכריח אותנו לחשוב לפני זה, מה אנחנו צריכים, מה אנחנו לא צריכים, לא פשוט זרקנו ערימות של מידע זבל לאנשהו ושמרנו אותו, אבל ככה התנהלנו במשך המון שנים, והעולם הזה היה גם די סגור, זאת אומרת, היה בסך הכל קבוצה די קטנה של ונדורים ששלטו בכל התחום של דאטה, היה את השכבה של הדאטאבייס, שהיה לך שם את אורקל ומייקרוסופט עם סיקוול סרבר, ו-IBM שחלק מהחברות השתמשו, ואולי טרה דאטה וורטיקה, וזה דברים שרק חברות עם כמויות אדירות של דאטה השתמשו, וזה בעצם היה העולם, ועם עוד קצת כלי BI מעל.
ואז מה שקרה זה באמת כאילו, אני חושב, בוא נקרא לזה Data 2.0, זה שבעצם היה איזשהו שינוי פרדיגמה, ואמרו, רגע, לא צריך לשמור את כל הדאטה, לא כל הדאטה צריך להיות structured, ובוא נייצר Data Lake ונשמור את הכל בהדופ, ואפשר לעשות פרוססינג למידע שהוא בקבצים, ובעצם זה נתן איזשהו פתח לפשוט שינוי פרדיגמה של בוא קודם כל נזרוק את כל המידע שיש לנו באיזשהו דאטה לייק, בלי שאנחנו מבינים מה זה המידע הזה, בלי שאנחנו מבינים למה צריך אותו, איך הולכים להשתמש בו, אם הוא טוב או לא טוב, פשוט קודם כל שיהיה לנו את הכל, ואז אחר כך דאטה אנג'ינירס ייקחו את זה משם ויעשו עם זה כבר משהו ויבנו את זה הלאה. שמצד אחד אני חושב שזה די שחרר הרבה מהתלות ומהלחץ, ואנג'ינירס מאוד אהבו את הגישה הזאת, אבל מצד שני זה גם היה לזה חסרונות, נכון? כי כאילו פתאום יש לך ערימות של מידע שאף אחד לא יודע מה הם, הרבה מהם לא טוב, המידע לא ממודל, אתה מקבל מידע גולמי שאין לך הרבה מה לעשות איתו, הרבה פעמים אתה צריך לחזור לאנג'ינירס שלא מבינים בכלל שהם data producers, ואתה צריך להסביר להם את זה, וזה גם ייצר הרבה פתח לצרות. ואותן צרות הביאו איתם המון innovation. זאת אומרת, אחרי התקופה של, כאילו, אחרי שהדופ יצא, אז בעצם פתאום היה איזושהי התפוצצות מסוימת, וכמות הסטארט-אפים וכמות החברות שראינו בתחום של דאטה, וכמות האינוביישן הייתה מטורפת. זאת אומרת, אני אף פעם לא זוכר שראיתי לאורך הקריירה שלי משהו כזה, מצד אחד. מצד שני, אם אתה שואל אותי, הרבה מהמוצרים האלה והרבה מהדברים האלה שממציאים הם בעצם פיצ'רים. הם היו צריכים להיות פיצ'ר במוצר ולא מוצר בפני עצמו. וזה ייצר איזשהו אוברלוד על דאטה אנג'ינירס ודאטה סיינטיסט ודאטה אנליסט, שכמות הכלים, אם אתה חושב על כמות הכלים שדאטה אנג'יניר היום צריך להכיר בשביל להיות מסוגל להעביר פיסת מידע מסורס לדסטיניישן, לעשות לו קצת טרנספורמציות באמצע ולהציג אותו באיזשהו דשבורד, זה לפחות היום 6-7 כלים אם לא יותר. והטקסט הפך להיות מאוד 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 מורכב, ואני חושב שמה שקורה היום, ואפשר לקרוא לזה Data 3.0, זה בעצם איזשהו סוג של קונסולידציה, זאת אומרת, היה הרבה התפזרות, ועכשיו אנחנו מתחילים to converge בחזרה, ונוצר איזשהם אקוסיסטמס כאלה, אקוסיסטם של AWS, אקוסיסטם של Databricks, של Snowflake, של GCP, וכל אחד מהם בעצם אוסף לעצמו, או בונה לבד, או קונה חברות, ומנסה לקנות את אותם מוצרים שהם בעצם פיצ'רים, ולעשות אינטגרציה, ובעצם הם מנסים לתת לך איזשהו משהו שהוא one stop shop לדאטה. יש לי חבר, אניל רוש אגרוואל, שהוא הפאונדר של 5X, אז יש לו אנלוגיה מאוד נכונה בעיניי, שאומר שהעולם של דאטה היום, זה כמו שאתה הולך למוסך של פורד, ואתה אומר, אני רוצה לקנות אוטו חדש, ואז אומרים לך, הנה מצוין, הנה האוטו שלך, ונותנים לך קופסה אחת שיש בה מנוע, וקופסה אחת שיש בה מזגן, וקופסה אחת שיש בה את השאסי, וקופסה אחת שיש בה את לא יודע, את ההגה, ואומרים, הנה, בדיוק. כן, אני חושב שזה מה שקורה, וגם אחד הדברים השניים שהם מעניינים שקורים עכשיו, זה רק להשלים את המחשבה, זה שבעצם אם אתה חושב על הרבה מאותם, אותה innovation שאנחנו רואים, ואותם המצאות, אז בעצם היה הדופ, וכל המידע היה unstructured, והכל היה בבלגן, ואז פתאום ראיתי כל מיני אנשים שממציאים כלים, שנגיד יודעים לעשות לך, או table formats, או כל מיני דברים, שיודעים לאכוף לך, נגיד, unique, לעשות שעמודה מסוימת תהיה unique, או not null, או דברים כאלה, וזה כאילו קצת מרגיש כאילו, כן, היה לנו את זה כבר, כשהייתי DBA באורקל 9.2, יכולתי לייצר constraint על עמודה שתהיה not null, או שתהיה unique, ואז איבדנו את היכולת הזאת, ועכשיו אנחנו פתאום מקבלים אותה בחזרה, ואנחנו חוגגים את זה, אבל זה לא חדש, כאילו שברנו את זה קודם, ועכשיו... אני חושב שאולי הדרך שבה מסתכלים על איך מביאים governance ו-structuring, וכל העולם הזה של, כמו שהגדרת, איך בסוף המידע מיוצג, ואיך אני יודע איזה מידע יש איפה, ואיך אני שומר על עלויות נמוכות, הוא פשוט השתנה. הוא הפך להמון המון המון אבני בניין קטנים, כמו שאמרת,
צריך להרכיב את הפאזל הזה, ובאמת התייחסת לדייטאבריקס או לסנופלייק ואחרות, אני קורא להם הדאטה סקיילרס, כמו ההייפר סקיילרס של הקלאוד פרוביידר, יש את הדאטה סקיילרס של עולמות הדאטה, שמנסים בסופו של דבר לקחת סאב פרודקטס, ובאמת להנגיש אותם בתור פיצ'רים, בתוך מוצר כמעט out of the box, אבל זה מצריך המון אינטגרציות ותתי innovation בתוך האקוסיסטם הזה. מה שיש מאוד מאתגר גם to keep up to date, מה שנקרא. בתור data engineer, אני חושב שהיום כמות הטכנולוגיות והיכולות היא פשוט קפצה ברמה שמאוד קשה to keep up to date, אבל זה די נדרש. גם היום, נגיד, אם נפתח היום את הוובסייט של Databricks, איזה כמות המוצרים וכמות היכולות היא באמת היא מדהימה, מבחינת מה צריך ללמוד כדי לדעת להשתמש בזה, אז אני מסכים איתך מאוד. איך אתה חושב על בכל זאת innovation בעולם הזה? זאת אומרת, אתה יודע, הרבה פעמים באים אליי פאונדרים, או אני רואה סטארט-אפים בתחום הזה. באמת, יש כל כך הרבה פתרונות כבר, וזה נראה ומרגיש שכאילו כבר עשו הכל. עוד פייפליין, עוד איזה שכבת אורקסטרציה, עוד משהו על LLMים שעושה unstructured data ומבין דברים ל-structured data, כאילו, מה הלאה? אז איך אתה חושב על, מה הטיפים, בוא נגיד ככה, איך אתה חושב על טיפים לפאונדרים שרוצים to innovate בתחום הזה? לאיזה עולמות תוכן היית מסתכל באופן כזה כללי? כן, זו שאלה טובה. אני חושב שכאילו מצד אחד זה מרגיש שכבר יש הכל ויש המון, ומצד שני הדברים עדיין לא עובדים, נכון? זאת אומרת, עדיין רוב החברות שאתה תלך אליהן, אם אני מדבר עם CEO ו-C-Level Executives בהרבה מאוד חברות, והתחושה שלהם זה שהם משקיעים כמויות אדירות של כסף, מיליוני דולרים, לפעמים עשרות מיליוני דולרים ויותר, ולא מקבלים את התמורה בחזרה. ואני חושב שיש פה איזשהו פער מאוד מאוד גדול, ואני חושב שאם מישהו רוצה לעשות innovation בתחום של דאטה, אז אפשר לחשוב על כמה קטגוריות של מוצרים, ואני חושב איתך על זה שנייה on the fly. אחד זה דברים שמפשטים ומקלים על העבודה, כן? דברים שלוקחים משימות שהיום לוקחות הרבה זמן, ופשוט הופכות אותם לדברים פשוטים, דברים כמו לקחת נגיד את הבעיה של data ingestion, ומה שחברות כמו ריברי ו-Fivetran ופורטבל עשו לדאטה ingestion, ולהפוך אותם לבעיה שהיא בעיה פתורה, ומשהו שאתה לא צריך להתעסק בו, אז אפשר להסתכל על זה לאורך כל ה-data life cycle, ולחשוב איזה בעיות דומות יש, שהיום זה דברים שמשקיעים בהם המון זמן, ופשוט איך הופכים את זה למשהו שהוא non-issue. אז אני חושב שזה קטגוריה אחת. קטגוריה שנייה, זה דברים שהם יותר בעולם של adoption ושימוש, של consumption ואיך משתמשים בדאטה. שאני חושב שהיום עדיין, זאת אומרת, היה הרבה שינויים בטקסטאק והכל, אבל עדיין היום הדרך שבה אנשים צורכים דאטה, הקונסיומרים, האנד יוזרס, בסוף איך שהם צורכים דאטה, זה די אותם דרכים, כן? אז יש לך דשבורדס ויש לך ריפורטס, כולם מתלהבים מ-AI צ'טבוטס, אבל אפשר לנהל לזה שיחה שלמה, אני קצת עדיין סקפטי לגבי כל הרעיון הזה, אבל אני חושב שכן יש מקום לשאול את עצמנו איך אנשים צריכים לצרוך דאטה, ואיפה הם צריכים לצרוך את זה. אגב, זה שזה היום בכלים חיצוניים, זה גם בעיה, כי הרי בסוף אף אחד לא, צריכה של דאטה זה חלק מאיזשהו workflow יותר גדול, לא יודע, אתה עכשיו עושה מצגת לסטטוס על user acquisition, ואתה פתאום צריך להוסיף איזשהו מספר למצגת. הכלי שאתה נמצא בו עכשיו זה PowerPoint או Google Slides, או לא משנה במה אתה משתמש, והרעיון שאתה צריך לצאת לכלי חיצוני, לקבל את המידע ולחזור חזרה, הוא רעיון מוזר, כאילו למה אתה לא יכול לעשות את זה איפה שאתה כבר נמצא. אז המחשבה על data consumption ואיך אנשים, איך משתמשים אמורים לצרוך את הדאטה, אני חושב שזו שאלה מעניינת ששם לא היה מספיק evolution, והקטגוריה
אולי האחרונה שאני חושב עליה זה דברים זה רעיונות שמחברים כמה דברים ביחד, זאת אומרת במקום שיהיה לי כלי אורקסטריישן אחד וכלי אינג'סטשן אחד וכלי פייפליינינג אחד וכלי אובזרבביליטי, תביא לי משהו שעושה את הכל ביחד ובכלי אחד חוסך ממני את הצורך לקנות 4 כלים, לא בגלל המחיר אלא בגלל הקומפלקסיטי שזה מייצר ומה שזה אומר שדאטה אנג'ינירס צריכים לעשות. אולי קטגוריה אחת אחרונה, זה מוצרים שהם בתחום הדאטה, אבל הם פותרות בעיות של ורטיקלים מסוימים. זאת אומרת, מוצר דאטה לאנשי פינופס, או מוצר דאטה לאנשי HR, או מוצרים שפותרים באמת בעיה ספציפית בוורטיקל ספציפי, והם מצד אחד נותנות גישה לדאטה, ומצד שני מאוד מאוד opinionated לגבי איך אמורים להשתמש בהם, ומה ה-value שהמשתמש צריך לקבל, ומאוד בפרספקטיבה של אותו ורטיקל, אני חושב שזה עולם שגם הולך להתפוצץ. כן. לא, זה מאוד הגיוני, אני חושב צריכים להבין איך צוותי הדאטה בכלל מאורגנים בארגון היום. יש הרבה פעמים שאני מרגיש שיש ניתוק בין סוג ה-innovation לבין ההבנה של איך בכלל צוות דאטה בנוי באורג צ'ארט, ומי באמת הבייר של המוצר שלך. לי יש איזושהי תיאוריה שאומרת שבסוף מוצרי דאטה, ובייחוד מוצרי דאטה AI בעל התפר, אני לא בטוח שבכלל הפרסונות הם יהיו ה-Data Engineers או ה-Chief Data Officers. אני לפחות רואה מעבר בעצם לאחריות כוללת באזור הטכנולוגי. אין יותר Data ו-AI, יש בסוף ארגון טכנולוגיה שמשתמש בכל היכולות, ולכן אני כן רואה גם CTOs וגם CIOs וגם VP Engineering ו-R&D, חלק מהבייר של מוצרי דאטה בכלל, מה שבעבר לא היה קיים. ה-Chief Data Officers קיבלו תקציב, בדרך כלל מה-CIO או מה-CFO, והיו צריכים לוודא שבסופו של דבר הם משרתים את צרכי הביזנס, וכל מוצר כזה או שהוא משרת אותם למשהו שהוא יותר מהיר, יותר זול, או שלא. אני כן רואה בשנתיים האחרונות, גם בנושא innovation וגם בעבודה עם מודלים מסוגים שונים, זה הפך להיות די כמעט קומודיטי, שהיום הצרכנים ומי שיש להם את התקציבים הוא כבר התפתח. אתה גם רואה את זה? כן, אז יש פה שני דברים, כאילו הרבה פעמים שאני מדבר עם סטארט-אפים, אני באמת שואל אותם מי הבייר שלכם ומי הפרסונה שיש לה את התקציב. אגב, כשאני חושב על זה מכיוון הפוך של מחירות, זאת אומרת שאתה בא למכור לחברה, יש אקרונים כזה, the man of the hour, אני לא יודע אם אתה מכיר את זה, אבל man זה בעצם money, authority ו-need. כן, אז מי הבן אדם שיש לו את הכסף, את התקציב, מי הבן אדם שיש לו את הסמכות לקבל את ההחלטה, ומי הבן אדם שיש לו את הצורך. ואני חושב שזה אחד הקשיים המאוד גדולים של סטארט-אפים בתחום הדאטה שהם נתקלים בהם, זה שבסוף הרבה פעמים זה פרסונות מאוד מאוד שונות. אם אתה נגיד מוכר מוצר ל-CEO, אז כן, יש לו תקציב, הוא יכול להחליט מה שהוא רוצה, ואם יש לו צורך אז הוא יקנה את זה, ואתה סוגר את כל הסייקל עם בן אדם אחד. אבל צוותי דאטה, הרבה פעמים אתה בונה מוצר שעושה אופטימיזציה לקוויריז בספארק למשל, אז האישות בארגון שיש לה את הניד זה ה-Data Engineers, כן, וזו אישות מאוד טכנית, מאוד טכנולוגית, או אפילו אולי Data Infrastructure Engineers במקומות מסוימים, או Data Platform, לא משנה. מי שיש לו את ה-Authority זה אולי, ואולי מי שיש לו את התקציב, במקרה הזה זה אותו פרסונה, שזה CDO, או ה-VP Data, אבל לא בטוח שהם לגמרי עד הסוף מבינים את הניד, ואז יש פה בעצם איזשהו פער בין זה שדאטה אנג'ינירס ממש מבינים את הצורך ואומרים בוא אני יושב פה על, כאילו אני משאיר המון ערימות של כסף על השולחן, אני יכול לעשות המון אופטימיזציות, לבין זה שה-CDO אומר רגע מה אני יוציא עכשיו כסף על מוצר שעושה אופטימיזציות, אני לא מבין למה זה כזה קשה, אנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו. מעולה על הנושא של build versus buy. אני לא מבין למה זה כזה קשה, בואו נעשה את זה בעצמנו, יש לי עכשיו
engineers, בוא ניקח איזה open source, נטמיע אותו, לא יודע, אני תמיד בא ואומר, אני לא מבין כאילו למה אני עכשיו צריך לעשות סטארט-אפ בתור חברה שהביזנס מודל שלה זה לא הסטארט-אפ, אבל וגם שבדרך כלל אין את האקספרטיז לעשות את זה, אז אני יודע שבדרך כלל Data Engineers רוצים פרויקטים נחמדים, ולא רק שירדפו אחריהם עם טיקטים בג'ירה תייצר לי פייפליין חדש, או הנתון הספציפי לא נמצא בטבלה, אבל איך אתה מזהה את זה? כל הפרויקטי innovation האלה הפנימיים, שפתאום אתה מתחיל ממשהו ומסיים בתור איזה פרנקנסטיין כזה פרויקט עם מיליון דברים, זה הרבה יותר... אני חושב שזה הרבה פעמים, אז קודם כל השאלה אם זה קורה טופ דאון או בוטומס אפ, כי הרבה פעמים באמת לכל מיני פרסונות בארגון, דאטה אנג'יניר שמחליט עכשיו לבנות איזשהו פריימורק לדאטה קואליטי צ'קס, או דאטה סיינטיסט שעכשיו מחליט לבנות מודלים שאף אחד לא ביקש ואף אחד לא ישתמש בהם, אבל יש כאלה מלא וניטי פרויקטס בארגון שקוראים, וזה יכול להתחיל בוטומס אפ, ובעצם לפעמים לידרשיפ לא מספיק בפרטים בשביל לשים לב שהדברים האלה קורים ולעצור אותם, או לא מספיק יודעים לשאול את השאלות הנכונות, ולפעמים זה גם מגיע כהתנגדות טופ דאון, כן, שדאטה אנג'ינירס יבואו ויגידו, אני רוצה לקנות כלי אובזרבביליטי, אני רוצה לקנות כלי אורקסטריישן או כלי דאטה קואליטי, והלידרשיפ יגידו למה אנחנו צריכים להוציא על זה כסף. לא, אנחנו לא מבינים, זו בעיה כל כך פשוטה, דאטה אינג'סטשן, מה הבעיה להעביר דאטה מפוינט A לפוינט B, פשוט יש API, תביאו את הדאטה, ואני חושב שהם הרבה פעמים לא מבינים מה העלויות של זה, גם מבחינת ה-cost of ownership, גם מבחינת העלויות פיתוח, וגם זה שאתה מתחיל משהו מאוד קטן, ואתה חושב שאתה פותר בעיה מאוד נקודתית, אבל לאט לאט הדרישות גדולות, וזה הופך לאיזושהי מפלצת שיוצאת מכלל שליטה, ובשלב הזה גם המחיר של להחליף את זה הוא מאוד גבוה, אז אני מאוד בוליש על ביי, אני חושב שחברות צריכות להיות הרבה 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 יותר, לזרוק כסף על בעיות שהן בעיות פתורות בתעשייה, זאת אומרת ingestion, data quality, governance, observability, הרבה בעיות שהן בעיות פתורות, ולהתעסק באמת בדברים שהם הקורס של הביזנס שלהם. זה מעניין דרך אגב, עשיתי סקר נגיד בלינקדאין, כן? שאלתי כמה אנשי דאטה, כמה זמן הם משקיעים בבעיות, כמה זמן בשבוע הם משקיעים בדאטה קואליטי, ויותר מ-50% מהאנשים אמרו שהם משקיעים 2.5 פלוס בשבוע. זה המון. זה המון, אם המחיר של דאטה אנג'יניר אחד בממוצע הוא נגיד $100,000 בשנה, אוקיי, והוא משקיע 50%, או היא משקיעים 50% מהזמן שלהם בדאטה קואליטי, אתה יכול $50,000 לחסוך את זה, וגם ארגונים מתלוננים זה. נכון, לגמרי, ממש. איך אתה מזהה את הנושא של פרייסינג לארגונים, סטארט-אפים שהחליטו בסופו של דבר to innovate, מצאו את מה הם צריכים לעשות, מצאו את הבעיה, מצאו את הפרסונות, הבינו, איך פרייסינג נראה בעולם הזה? אני יודע לך מה אני רואה, כן? כי בסופו של דבר יש שאלה, האם, וזה מאוד שונה בוא נגיד, על איזה אזור אנחנו מסתכלים. יש את אזורי הדאטה עצמם, אינפרה, ויש את האזורים של ה-AI ומודלים, שזה קצת יותר רך. ובמודלים, אז זה שאלה האם כאילו זה value-based pricing, לעומת האינפרסטרקצ'ר, שזה אולי per seat, אולי זה ingestion, אולי זה על כמות הדאטה. אני באופן אישי ממש לא אוהב את ה-user-based pricing, תמיד אני אומר ליזמים שמדברים איתי על זה, תנו לכולם להשתמש בסולושן שלי, תנו לכולם, don't put a gate, כאילו אל תמסכו מאנשים שרוצים להשתמש, בגלל שזה עולה להם עוד כסף כדי לקבל את הרישיון. ובואו נמצא דרכים אחרים, שבעצם ה-pricing point הוא יהיה per value, שהמשתמשים האלה מקבלים, אבל איך אתה קצת חושב על זה ממה שאתה רואה? אז השאלה אם זה value-based pricing או usage-based pricing, כן, ואני חושב שזו נקודה חשובה, כי value-based pricing אומר, אם אני נגיד בונה לך מודל שעוזר לך, לא יודע, צ'טבוט שעוזר לך לשמר לקוחות, ואתה מצליח לשמר X לקוחות יותר באמצעות השימוש בצ'טבוט הזה,
וה-lifetime value של לקוח הוא X, אז בעצם על כל, כאילו לחבר את העלות שימוש לכמות הלקוחות שאני חוסך, או כמות הכסף שאני מרוויח לך, בסדר? זה מבחינתי value-based pricing. אני לא חושב שכלים היום עושים את זה, הם עושים usage-based pricing, שזה אומר בוא תשלם לי פר קרדיט, או פר שורה שאתה מעביר, או פר מיליון שורות, או whatever, או כל מיני מודלים כאלה שהם אלסטיים, כן, הם usage-based, שזה רעיון שהוא על פניו אני חושב חמוד, כי אתה יודע, הוא כן לכאורה לטובת המשתמשים, כי הוא אומר, בוא תשלם על מה שאתה צורך, אבל מצד שני אני חושב שהוא מאוד מאוד קשה לארגונים לבלוע, כי הוא לא פרדיקטבילי. המקומות שבהם ארגונים כן עושים את זה, זה בקלאוד, כי הם מבינים ככה זה עובד, ופשוט צריך להניח שיש איזשהו ריינג', אבל אני חושב שדווקא, במיוחד אם אתה עובד עם חברות של 500 איש ומעלה, ל-CFO הרבה יותר קל עם מחיר שהוא פיקסט, אפילו אם הוא יותר גבוה, מחיר שהוא פיקסט, מאשר משהו שהוא לא יודע כמה הוא יהיה, וזה יהיה באיזשהו טווח, וזה מקשה להם לחשב ולהבין. לחברות אני חושב יותר קטנות, זה נוח, ואם אתה מוכר לסטארט-אפים בתחילת הדרך, אז משהו שהוא usage based זה אחלה, כי אתה גדל ביחד איתם, ואני חושב שזה נוח, אז אני חושב שצריך לחשוב על זה, אבל אישית, אם אתה מוכר לחברות גדולות, אני הרבה יותר מעדיף פיקס פרייס, שהוא הגיוני שהוא פרדיקטבילי, ואני כן חושב שהנושא של פרי טיר הוא נקודה מאוד חשובה שהרבה חברות מפספסות, כאילו מה אתה נותן למשתמשים שלך בחינם, פשוט שיתחילו להשתמש במוצר, ואז איזה added value מאוד משמעותי אתה יכול לתת להם, כדי שגם ישלמו לך כסף על זה. כן, זה נכון. איך אתה מזהה בעצם את השוני בתצורת מקבלי ההחלטות? אם אני סטארט-אפ ואני מוכר מוצר דאטה אינפרה, או מוצר AI כזה או אחר לארגון, מה אני צריך לעבור בשורת מקבלי ההחלטות, ועוד אולי משפט על ה-actual buying persona, כדי שבעצם המוצר שבניתי, בהנחה והוא innovative, באמת יהיה בפרודקשן, ישתמשו בו, יאהבו אותו, מה ככה, תן לי את המסכת לפי מה שאתה מכיר ומבין. זה גם מאוד מאוד שונה סתם אני ככה נותן עוד איזה אנקדוטה על נגיד מחירה באזורי הסייבר, Security Solutions, שאתה יודע פחות או יותר למי אתה הולך לסיסו, יש לו בדג'ט, או שאתה בבדג'ט שלו או שלא, ואם יש לך מוצר טוב ויש ניד, אז כנראה שתוכל להיכנס. בדאטה זה קצת שונה, למרות שעוד פעם אני לוקח לנקודה הקודמת, אני מאמין שבסוף גם בדג'טים מאזורי הסיסו יעברו למקומות אחרים, כי היום הכל הוא כבר גם security solutions ו-cyber solutions, זה מבוססי data, מבוססי AI on top of data, ודברים אג'נטיים, אז כבר איפה הקו עובר, אבל בואו נגיד שאנחנו עדיין בעולם הקלאסי, שצריך לעבור את המשוכה למי מוכרים, ממי באמת כדאי לדבר בהתחלה, כמה טיפים לאולי יזמים שבתחילת הדרך, והם בעולמות האלה, איך היית חושב על זה? אז אמרת פה כמה דברים, אני אפרק את זה שנייה. קודם כל, עם מי לדבר, אז אתה תמיד מתחיל ממי שיש לו את הניד, אבל אל תפספס גם את זה שאתה צריך את הפרסונה עם הבאג'ט, ואת הפרסונה עם האותוריטי. אז אם אתה נגיד מוכר מוצר לאנשי מרקטינג, איזה דשבורד לאנשי מרקטינג שעוזר להם לנתח את הקמפיינים שלהם, יכול להיות שהפרסונה עם האותוריטי זה ה-Chief Data Officer, כי למה שה-CMO פתאום יוכל, למה ל-CMO פתאום מותר לקנות מוצרי דאטה? אז יכול להיות שיש פה גם איזשהו קלאש, אז אתה צריך קודם כל להבין מי האישויות השונות בארגון, ואתה צריך למצוא אותם. ואני חושב שאחד הבעיות עם דאטה זה שזה א', משהו שהוא מאוד מאוד רגיש, וב', חברות נהיות הרבה יותר פיקי לגבי זה, ונהיה יותר רגולציה, ואז אם המוצר שלך לא רץ אצלם בקלאוד, אלא אתה צריך להוציא דאטה החוצה, אז כל הנושא של עבודה מול ליגל, ולהסביר להם למה זה בעצם בסדר, זה משוכה מאוד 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 קשה שצריך לעבור, אם אתה עושה פרוססינג לדאטה שלהם איכשהו אצלך, ואז מחזיר להם חזרה, זה אירוע בפני עצמו. חברות שהן
במיוחד בתעשיות שהן heavily regulated, כמו finance, כמו market, כמו medical, ועוד כל מיני תעשיות כאלה, אתה הולך להיות בבעיות מאוד מאוד קשות. יש תעשיות שרוצות להריץ את המוצר שלך בכלל on-prem, או על cloud שהוא פרטי שלהם, על private cloud שהוא שלהם, ואז אתה מתחיל להיכנס לכל מיני פינות מאוד מאוד מורכבות, ושוב, אתה צריך להיות ערוך לזה, ואתה גם צריך לעזור להם, כי מה שקורה זה שאתה מוצא את הבן אדם עם הניד בארגון, הם רוצים לקנות, אתה מוצא את האישות עם הכסף, הם מאשרים לך את התקציב, ואז אתה מתחיל back and forth עם legal, ואתה פשוט מאבד מומנטום, ואתה מאבד את המחירה. אז אם אתה יכול מראש להכין להם את כל התחמושת ואת כל מה שהם צריכים כדי לעזור להם לנהל את השיחות מול ליגל, ויש לך תשובות לכל השאלות, וכבר פתרת את כל הבעיות, ויש לך את הסרטיפיקיישן וכל מה שאתה צריך, יהיה לך הרבה יותר קל לעבור את זה, אבל זה משהו שצריך להיות מודעים אליו בהתחלה. הדבר השני שאני חושב שאמרת שהוא מאוד מעניין, זה הנושא של סקיוריטי וסייבר, וזה משהו שאני חושב עליו הרבה מאוד, כי הרבה פעמים גופי דאטה ו-Chief Data Officer זה אישות בארגון שאין לה המון בדג'ט, אז הם כן יכולים להשקיע סכומי עתק בסנופלייק או בביג קווירי, כי זה התשתית, אבל מעבר לזה לקנות עוד כלים בנוסף לזה, זה משהו שקשה להם, אפילו אם זה $20,000 בשנה, זה הרבה פעמים משהו שהוא קצת קשה להם, כשבעולמות של סקיוריטי הם מוצאים סכומי עתק על כלים שהם לא חושבים על זה אפילו, ואני חושב שיש פה איזשהו פער די מעניין, וניסיתי להבין הרבה מאוד זמן ממה זה נובע, ואני חושב שזה נובע מפחד. זה נובע מפחד, כי בסקיוריטי, הריסק, אם אתה עושה את הדברים הנכונים, הריסק הוא אולי קטן עד בינוני, אבל המחיר של טעות, זאת אומרת, המחיר של מישהו, של דאטה בריץ', או שמישהו פורץ לך לארגון הוא מאוד גדול, והמשמעות שזה מבחינת PR, והמשמעות שזה מבחינת תביעות אחר כך, זה משהו שארגונים פשוט לא מוכנים לשלם עליו, להתעסק בו, ואז הם מוכנים לזרוק של כסף, ואם תחשב על בעיות אחרות כמו Data Quality, זה פשוט נראה שהם לא מפחדים מזה, הם יודעים שזה קורה, הם לא מאמינים כל כך לדאטה שלהם, וזה בסדר, וכל עוד המספרים שמדווחים החוצה לסטריט, ודברים שהם רגולטורית כאילו מחויבים שיהיו נכונים, הם נכונים, אז הם מרגישים בסדר. זה עובדתית לא נכון, זאת אומרת, יש את המקרה המפורסם של סיטי, עם הוצאה של דוחות פשוט לא נכונים לסטריט, ותשלום של קנסות ענק על העניין הזה, וזה היה שעשו את הרטרו לבעיה הזאת, זה היה purely data engineering, data quality issue, שכלי חיצוני היה פותר ומציף בוודאות, וזה די, איך קצת פרספשן הוא שונה, והוא לא עובדתי, כאילו, ויש עוד לא מעט מקרים באזורים האלה, שזה לא פחות גרוע מעכשיו שמישהו פרץ וליקט אקאונט דאטה החוצה, אני ראיתי המון דוגמאות, אבל יש פה באמת עניין של חינוך שוק, של בסוף אתה צריך, השוק, אני חושב, למרות שיש מספיק דוגמאות ללמה דאטה קואליטי זה דבר רע, ועזוב, אנחנו כאילו מדברים על המקרה קיצון, אבל גם לקבל החלטות לא נכונות בגלל שאתה מסתכל על דאטה לא נכון, שמשפיעות לך על האסטרטגיה, על המוצר, על מה אתה הולך לבנות, על דברים. אפילו אם מדברים על ההייפ של אג'נטיק workflow מקבל החלטה, מה הוא מקבל את ההחלטה? זה הדאטה שלו. עם הדאטה שהוא מסתכל עליו, אותו agent, אותו LLM מודל, לא משנה כרגע מה הוא עושה ולאיזה תצורה, בסוף כאילו ה-context window הזה עם כל הדאטה שמזרימים שם, הוא פשוט לא נכון, אז האוטפוט גם יהיה שגוי, כן? אין פה סילבר בולט או איזשהו מג'יק כזה שיקרה גם אם אנחנו עוברים לעולמות נורא הייפ. נכון, אבל אני חושב שבסוף בעולם של סייבר כן היה חינוך שוק מאוד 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 טוב, על ידי הרבה בולינג ושיימינג לחברות שכן היה להם דאטה בריצ'ס וכן היה להם בעיות וכן תביעות ודברים והחזיקו את החברות אקאונטבל, עד שהם הבינו את המסר שכן, זה משהו שאתם צריכים לפתור, אתם מחויבים לזה, אתם צריכים להשקיע בזה, ואני מקווה שבעולם של דאטה גם לאט לאט הסימון הזה יחלחל והחינוך הזה יקרה בסוף. מדהים, לוואי. נושא אחרון ככה לסיום, אני לא יכול
לסיים בלי לדבר על כמות המידע הענקית שכל העולם האג'נטי מתחיל לצרוך, אם זה מ-external data sources, internal data sources, כל העולמות של רג וכל העולם הזה שהוא באמת בטירוף ברמה יומית. איך אתה חושב על אחד, בעיות של הבאה והכנסה של מידע וכמויות המידע העצומות שצריכים עכשיו להיכנס לתוך מודלים, ולא משנה כרגע איזה, ואיך אני באמת יודע להסביר או להבין מה המודל עושה מתוך הכמויות מידע. אני יודע שזה שתי שאלות קצת שונות, אבל בעיניי הכל פה מתחבר בעצם לסט סט הבעיות או סט ה-challenges, כן, האתגרים שעומדים ל-data people נקרא להם, באשר הם, החל מ-ML engineers, data engineers, data scientists או developers, שבעצם נוגעים בהמון כמויות של דאטה, גם חיצוני וגם מתחילים להעביר אותו להרבה מאוד אישויות כשאני אומר אישויות זה מתכוון למודלים, יכול להיות שהם חיצוניים, יכול להיות שהם פנימיים, ופתאום עוד פעם, שוב, מאבדים קצת את השליטה ואת ההבנה על מה קורה שם. איך יצא לך לחשוב על זה? יצא לי לחשוב על זה הרבה, זה שתי בעיות, באמת בעיות שונות, אז אני אפרק את זה רגע. הבעיה הראשונה, אני חושב שיש פה בעיה של data governance, ויש פה שני דברים שמשתנים, אחד זה מה זה data, שעד לפני, לא יודע, 5 שנים דאטה זה היה די ברור מה נחשב דאטה ומה לא נחשב דאטה. היום נגיד פתאום הקלטות של שיחות של ה-customer support שלך זה דאטה, כן? כי אתה יכול לאמן על זה מודלים. פתאום, לא יודע, מידע שאתה מקבל ממצלמות וידאו שיש לך במפעל, בסטורג' זה דאטה. כאילו, ההגדרה של מה זה דאטה, אני חושב קצת השתנתה, וגם מה זה אומר לעשות governance לדאטה, זה מה זה אומר שהוא טוב, מי האונר שלו, מה האיכות שלו, וכל הדברים האלה, זה שאלות שפתאום, זה בעיה של דאטה governance, שאני חושב שבעולם של דאטה governance צריך לעשות איזושהי אבולוציה, ולהבין איך מתמודדים עם הדברים האלה, ואני חושב שהצד השני של מה שדיברת זה טרנספרנסי, וזו בעיה שחוויתי המון, גם במטה, גם בפייפל, גם בהרבה חברות אחרות, ואני רואה את זה אצל הרבה מאוד לקוחות, זה שבעצם אתה כאילו מצד אחד משתמש ב-AI כדי לקבל החלטות שהן מאוד מאוד fine grained ומאוד מדויקות, וזה אחלה, ואתה בונה מודלים ואתה מאמן אותם, והכל טוב, אבל explainability זה משהו מאוד חשוב, כי אם אתה סוגר למישהו את החשבון פייסבוק שלו, ואז הוא בא ותובע את החברה, אז החברה צריכה, לפעמים יש מקרים קיצוניים שהם צריכים להסביר למה סגרו את החשבון, כן? והרבה פעמים כשהמודלים נהיים מורכבים מדי, זה הופך להיות משהו שאתה פשוט לא מצליח להסביר, אתה לא יודע למה המודל החליט, לפי איזה variable יש, המודל מקבל, הוא בנוי על כאילו אלפי דאטה פוינטס, אתה לא יודע איזה מהם גרם למודל להחליט שהחשבון הזה הוא חשבון שהוא לא לג'יט, שצריך לסגור אותו, או אם אתה לא מאשר למישהו קרדיט, כן, בבנק, ואתם תובעים את הבנק ואומרים שאתה עושה דיסקרימיניישן, אז הבנק צריך לבוא ולהסביר. אז אני חושב שיש פה איזשהו מתח מאוד מאוד גדול בין הרצון לבנות דברים שהם הרבה הרבה יותר נגיד מורכבים ובנויים על הרבה יותר דאטה, למשהו שהוא פשוט והוא explainable, שאתה יכול להסתכל אחר כך, אם יש לך עכשיו איזשהו legal case שאתה צריך להסביר, אתה יכול להסתכל ולהגיד, אוקיי, זאת הסיבה שלא נתן לך קרדיט, או זאת הסיבה שסגרנו חשבון, או זאת הסיבה שלא יודע, מחק פוסט או whatever, כאילו, ואני חושב שזו בעיה מאוד גדולה, ואני חושב שגם עדיין אין מספיק רגולציה באזור הזה, אבל גם הרגולציה באיזשהו שלב תכריח חברות, אני חושב, לדעת להסביר את הדברים האלה, מה שיגרום לעוד יותר מתח בין הרצון לזוז קדימה ולעשות innovation, לבין אנחנו לא יכולים לזוז קדימה, כי אנחנו צריכים להיות מסוגלים להסביר. טוב, יפה. אז שחר, תראה, דיברנו פה על המון נושאים, אני אנסה לסכם, ככה דיברנו על האבולוציה שקרתה בעולמות הדאטה ב-20 שנה האחרונות, קצת דיברת מהניסיון שלך, ואיזה נושאים בעצם עלו
או השתנו מפעם להיום, ושבעצם יש המון סימילריטי, כן? שאנחנו חוזרים אליו היום. דיברנו קצת על טיפים לפאונדרים שמקימים סטארט-אפים בעולמות האלה, לאיזה סוגי אזורים שווה להסתכל, איך מנתחים את זה, מי בעצם ה-buying personas בארגונים, איך מוכרים מוצרים כאלה, והטנשן שיש אצל הפרסונות השונות. וככה סיימנו בעולמות של AI, וקצת על איך מנסים או אתגרים בנושא של הבנה של מודלים עם כמויות דאטה ענקיות. זהו, תשמע, היה ממש כיף, עבר לי נורא מהר. אני אשמח שנעשה את זה עוד פעם, וכמובן אולי נעשה את זה אפילו תוך כדי זה שאנחנו ככה מתעופפים לנו במסוק. יאללה, כמובן.